אז יש חוק הדחייה בכלל. שאם אתה רוצה משהו, זה מקטין את הסיכוי שלך להשיג אותו. הסיבה שאתה משיג דברים בחיים זה רק בגלל שאתה לא רוצה אותם. כאילו, ככל שאתה רוצה משהו יותר, ככה אתה משיג אותו פחות. בדרך כלל אנשים עשו ניסוי לדוגמה. נגיד, אנשים הוא במדבר, הרי כמו שאלה של הסוד עשו ניסוי, אמרו כן, היית זה ורצית וזה קרה. מה שהם לא סיפרו לך, אז על אנשים שרצו וזה לא קרה. נגיד, עשו ניסוי לדוגמה על אנשים, נגיד, חולי סרטן, שהם מאוד רצו לחיות, והם מתו. לעומת זאת, נגיד, אנשים חולי סרטן שאמרו, לא אכפת לנו למות, נשארו בחיים. זה מוכיח את חוק הדחייה. שאם אתה רוצה משהו, זה מקטין את הסיכוי שלך להשיג אותו, ואם אתה לא תמצא אותו, זה מגדיל. נגיד, היה לדוגמה אחד במדבר, שאמר, אני חייב למצוא מים, חייב למצוא מים, ואז הוא מת בצמה. זה למה הוא לא מצא מים? בגלל שהוא מאוד רצה למצוא מים. לעומת זאת אחד אחר היה במדבר, שהוא רצה למצוא מים, והוא אומר, לא אכפת לי, בסדר, אז אני לא אמצא מים. ואז הוא נח כזה, ופתאום מישהו בא וחילץ אותו. למה? זה חוק הדחייה. שאם אתה תרצה משהו, זה לא יקרה, אם אתה לא תרצה, זה כן יקרה. עכשיו אבוא מישהו ויגיד, אבל זה מניפולציה. ראו במדבר שלא מצא מים, זה לא בגלל שהוא רצה. אבל מה שכן, הם יגידו לך על אחד אחר שרצה ומצא, יגידו לך, זה בגלל שהוא רצה. אמא, זה בגלל שהוא רצה. אולי הוא שמצא את המים זה בלי קשר לזה שהוא רצה, הוא שלא מצא את המים זה בלי קשר לזה שהוא רצה. כאילו מה... לא, אבל אם זה הוא מצא, זה בגלל שהוא רצה. אם הוא לא רצה, זה לא בגלל שהוא רצה. כמו שהיה באיזה אתר באינטרנט היה כתוב, תשלחו לנו סיפורים על ברכות שהרב ברך אתכם והתקיימו. מה זאת אומרת להם יכול להיות ברכות שהרב ברך ולא התקיימו? כי אם יש סיפורים על ברכות שהרב ברך ולא התקיימו, אז מה המשמעות של הסיפורים שהתקיימו? זה לא אומר כלום, אתה יכול לברך 100 אנשים, מתוכם 50, מתישהו זה יקרה. לא, הרב אומר לך, בשנים הקרובות זה יקרה, או תוך שנתיים זה קרה. בעשר שנים הקרובות הוא מת מאיזה מחלה קשה. בסדר. ממש שנתיים אחרי זה הוא מת. תודה רבה, חבל שלא אמר ממש בחיים שלו הוא מת. כאילו... טוב, בכל מקרה חוק הדחייה אומר כזה דבר, אומר שכשאתה רוצה משהו, זה מקטין את הסיכוי שלך להשיג אותו. עכשיו השאלה היא למה. בוא נתייחס את זה בעצם. השאלה היא באמת, האם כשאתה רוצה משהו, זה מגדיל את הסיכוי שלך להשיג אותו, או מקטין? וההיגיון אומר שהתשובה תהיה שגם וגם, השאלה רק למה. קודם כל הגיונית. איך יודעים שזאת תהיה התשובה? איך יודעים מראש שזאת תהיה התשובה? אולי התשובה תהיה, אם אתה רוצה, זה רק מגדיל. רק מקטין. איך יודעים שהתשובה תהיה גם וגם? איך אינסטנקטיבית, בלי להיכנס, אתה כבר יודע אותו... כי זה לא מחויב. איך אתה יודע שזה לא מחויב? שרצון... כי רצון לא שווה לקיבלתי. נכון. הביא את התשובה. אמר, אתה בודק, האם רציתי וקיבלתי, זה אותו הגדרה? לא, אם זה לא אותו הגדרה, זאת אומרת שהקשר ביניהם חייב להיות אפשרי לפה, אפשרי לפה. אם רציתי וקיבלתי, זה אותו דבר, אז מחויב שזה... אז זה חייב שאם תרצה, תקבל. למה זה לא תדור, אבל זה חיסרון במילוי? רציתי וחסר לי. קיבלתי זה מילוי, זה בדיוק הפוך, זה אולי הגדרות מנוגדות בכלל. תראה, יש דברים שאתה אומר, אם רצית את הדבר, מחויב שתרגיש טוב, אם תקבל אותו. כי זה אותו הגדרה, רציתי זה חיסרון, וטוב זה מילוי חיסרון. זה דברים שיש להם קשר שהם מחויבים מצד השכל, מחויבים מצד ההגדרה. לעומת זאת, רציתי וקיבלתי, זה לא אותו הגדרה, זה שני דברים שונים. אני רוצה משהו, יש לי משהו, זה אותו דבר, זה לא אותו דבר, רוצה ויש, שני מושגים שונים. לכן הקשר ביניהם הוא לא מחויב, ומאחר שהוא לא מחויב, לכן מחויב שיהיה השפעה ימינה ויהיה השפעה שמאלה. אוטומטית אתה כבר עוד את התשובה, אתה מדכא, אם זה אותו הגדרה, אם זה לא אותו הגדרה, אם זה אותו הגדרה, כן, אז זה מחויב. אם זה לא אותו הגדרה, מחויב שיהיה לך לשני הצדדים. לא מחויב שהחיסרון יתמודד. עכשיו כמה? שואלים אותך, האם X גורם ל-Y? האם X מוביל ל-Y? תשובה. האם X שווה Y? אם כן, ככל שיש יותר X, יש יותר Y, יש יותר Y, יש יותר X. אם לא, אז מחויב המציאות ש-X יכול להגדיל את Y, יכול להקטין את Y, ולכן בסופו של דבר זה לא משנה. מחויב. רגע, שואלים אותי אם X גורם ל-Y? האם כשאתה ככה וככה, אז ככה וככה.
האם ככל שאתה אוכל יותר, אתה יותר בריא? האם אם תאכל בזמן, תהיה יותר בריא? תשובה, האם לאכול בזמן ולהיות בריא זה אותו דבר? לא, יפה. אז התשובה היא שאם תאכל בזמן, יש סיכוי שתהיה יותר בריא, ואם תאכל בזמן, יש סיכוי שתהיה יותר חולה. בתיאוריה, בשנייה. ככה זה התשובה. אתה עכשיו תבדוק למה זה ככה. אני כבר מגלה לך איך למצוא את התשובה עוד לפני שאתה יודע למה זה קרה. עוד לפני שאתה, במקום להתחיל לחשוב רגע ואז להגיע למסקנה, דרך אגב הנוסחה יכולה לדעת את התשובה בלי לראות את הדרך. בעצם זה שיש שניים, אז זה אומר ש... נגיד, אם תאכל בזמנים מוגדרים מראש, האם האכילה שלך תהיה יותר מסודרת? תשובה כן. מחויב? כן. כי זמנים מוגדרים ומסודרת זאת ההגדרה. האם ככל שתתייעץ יותר על מה שאתה אוכל, האם ככל שתתייעץ יותר על מה שאתה אוכל, האם זה אומר שתאכל דברים יותר ספציפיים? כן, כי אם אתה מתייעץ זה מגדיר ספציפי, אותו דבר, אוקיי? כמו שזה לא מחויב, כולה אתה תתייעץ ולא תקיים את זה, זה לא מחויב. אבל בעיקרון, אם אני אומר לך, האם תעשה משהו, האם זה יגור את זה, אתה בודק, אם זה אותו דבר, אם זה לא אותו דבר, אז מחויב, אפילו בלי לבדוק למה זה ככה, עוד לפני שאתה יודע רגע, למה אם הוא רוצה, זה יגרום לו להשיג, ולמה אם הוא רוצה, זה יגרום לו לא להשיג. אוטומטית, אתה אומר, אם הוא ירצה, רוצה ומקבל, זה אותו דבר? לא. אם זה לא אותו דבר, אז מחויב שאפשר להגיד ככה, מחויב שאפשר להגיד הפוך. אתה שואל את עצמך, אם אני אגיד לה ככה, האם זה אומר שהיא תחשוב ככה? תשובה. אם אני אגיד לה ככה ותחשוב ככה, זאת אותו הגדרה? אני אגיד לה ותחשוב, זאת אותו הגדרה? זה לא אותו הגדרה. לכן מחויב המציאות שאם תגיד לה ככה, זה מגדיל את הסיכוי שהיא תחשוב ככה וגם מגדיל את הסיכוי שהיא תחשוב הפוך. אם אני אגיד לה שככה וככה, מה זה אומר? מה יותר הגיוני, שזה יגרום לה לחשוב ככה או שיגרום לה לחשוב הפוך? תשובה, אני אגיד לה ככה. והיא תחשוב ככה, זאת אותו הגדרה? לא. לא אותו הגדרה, זה שני דברים שונים. ולכן מחויב המציאות שאם תגיד לה ככה, מאוד יכול להיות שהיא תחשוב בדיוק את ההפך של מה שאתה חושב שהיא תגיד. ולכן זה בסוף לא משנה אם תגיד לה או לא, כי בשני המקרים יכול להיות שהיא תחשוב אותו דבר. שנייה, רגע. אבל אם באמת שאני יודע שזה שונה, כן? אם אני מניח או יודע שזה שונה, אז לכאורה זה בהכרח לא יגדיל. עוד פעם? אני אומר, אם אני רוצה לנקודת הנחה שזה שונה באמת, בהכרח שזה לא יגדיל. לא נכון. אולי זה ישפיע לטובה, אולי זה ישפיע לרעה? כי אם אין שום קשר ביניהם... אמרתי שאין קשר, אמרתי זה שונה. זה יהפוך אותו לאפשרי. אם אין שום קשר, אין שאלה, אבל יכול להיות שיש קשר לשני הצדדים. אם אני אקח כוס מים, אשפוך את המים על הרצפה, אם המים יפלו למטה, כן. כי אם רצפה מוגדר כמשהו למטה, ולשפוך את המים על הרצפה זה למטה, אז יפלו למטה. אבל אם אני אשפוך מים, האם יפלו על הרצפה או לתקרה, אתה לא יכול לדעת. יכול להיות על הרצפה, יכול להיות על התקרה, כי ההגדרה היא לא זהה. אבל יכול להיות שהם שונים לגמרי, לכן... יכול להיות שהם שונים לגמרי, אם אני אברר באמת... אני אקח מים, אשפוך למטה, יפלו על הרצפה. רגע, הרצפה זה למטה? כן, יפלו על הרצפה. זה אותו הגדרה. שנייה, אני מדבר עכשיו על השונים. הגדרות שונות. אבל יכול להיות שאם אני אחקור, אני אגלה שהם שונים בתכלית. ממילא אני אגלה שבהכרח התשובה היא שזה לא משפיע. בהכרח. אוקיי. אז לא תמיד התשובה תהיה שזה ככה וככה. המבנה הזה הוא לא בהכרח הוא נכון. זה בדיוק, קודם כל זאת התשובה. להגיד שזה ככה וככה, זה בעצם להגיד שזה לא משפיע. לא, אני לא יכול להגיד שהתשובה היא... להגיד שזה ככה וככה, להגיד שזה ככה וככה, זה בעצם... לא, התשובה יכולה להיות אחת האפשרות היא נכונה. קודם כל, אתה לא יכול לגלות שמשהו שונה בתכלית. אתה לא יכול לגלות את זה. שום דבר הוא לא שונה בתכלית. יש איזה קשר ביניהם. אין משהו ששונה בתכלית. דבר שני, להגיד שזה גם ככה וגם ככה, זה בעצם להגיד שזה לא משפיע. אתה אומר, מה? אבל הנה, אמרתי לה, והיא חשבה ככה. באמת? באותו מידה יכולת להגיד לה, ואתה חושבת הפוך. אתה אומר, רגע, אז אם זה לא קשור לזה, אז למה אמרתי לה? מי אמר שאמרת לה בשביל? יכול להיות שאמרת לה בלי קשר לסיבה בכלל. אז למה אמרתי לה? מה זה בלי סיבה? שימו לב. הוא אומר, אם אני אגיד לה, תחשוב ככה או ככה, תשובה, אם תגיד לה את זה, יכול להיות שהיא תחשוב ככה, יכול להיות שהיא תחשוב הפוך, נגיד. אז הוא אומר לעצמו, רגע, אבל אם זה ככה, אז למה מיכל לעשות משהו?
אבל השאלה הזו מבוססת על זה שאתה מניח שאתה עושה משהו בשביל משהו, אבל ממה שאתה עושה בשביל. אולי אתה באמת עושה את זה בלי סיבה, אתה רק חושב שזה בגלל הסיבה. אם נאמר שאין קשר בין זה לזה, אז זה גם אומר שכשעשית זה לא היה בשביל זה. כי אם אתה אומר אני עושה את זה בשביל זה, אז אומרים לך רגע, אבל זה לא מחויב מזה, יכול להיות שתעשה את זה, יהיה פה שתי תוצאות מנוגדות. אומר רגע, רגע, אז אם אני אעשה את זה, יכול להיות פה שתי תוצאות מנוגדות, אז למה לעשות את זה? עכשיו, מה השאלה הזאת מוססת? על הנחה שאומרת, למה עושים את זה בשביל להשיג את זה? אז אומרים לך לא, אבל זה בכלל לא קשור לזה. רגע, אז למה שאני אעשה את זה? אתה עושה את זה באמת בלי קשר לזה. אני עושה את זה בכלל מסיבה אחרת. זה אתה עושה כי אתה עושה, וזה קורה כי זה קורה, זה בכלל לא קשור דבר לדבר, רק יש לך אשליה, זה קשור. רגע, רגע, אז אם זה אני עושה בפני עצמו, וזה קורה בפני עצמו, אז למה אני חושב שזה בגלל זה? גם זה בפני עצמו. יכול להיות שתחשוב שזה בגלל זה, יכול להיות שתחשוב שזה לא קשור לזה. יש אפשרות שתעשה ותגיד עשיתי בשביל, יש אפשרות שתעשה ותגיד עשיתי בלי קשר. לא מחויב שזה בכלל קשור. שאתה חושב שזה קשור, זה לא כמו זה קשור. אז איך באפשרי הופכים צד אחד ליותר, שיותר ישפיע? אני אקח את הדוגמה שלו. בוא נמשיך עם השאלה שלו. השאלה היא נכונה. לא, לא, שנייה, אבל בוא נחזור על ה... בוא נמשיך עם העניין שלו. אתה קודם כל הבנת? מה הבנת אתה? לא בכלל יש קשר לסיבתי. לא, לא מה שאמרתי עכשיו. מה שלגבי מה שאתה שאלת. מה אמרת? האם יש שאתה רוצה משהו, האם זה מגדיל את הסיכוי שתשיג אותו, או מגדיל את הסיכוי שתשיג אותו, או שזה לא משנה? זה אפשרי. עכשיו, אם אתה מתוחכם באופן חלקי, אז אתה אומר לא, תביא לי דוגמאות שאם אתה רוצה זה מגדיל, ותביא לי דוגמאות שאם אתה רוצה זה מקטין. לא קבל זו בריך דוגמאות שמגדיל, דוגמאות שמקטין. אבל אם אתה יותר מתוחכם, ואתה יודע שהאמת היא, לא רק שבסוף זה גם וגם, בסוף שזה גם רק וגם רק. בסוף זה לא גם וגם, בסוף זה לא גם מגדיל גם מקטין, זה לא שאם אתה תרצה משהו זה גם מגדיל את הסיכוי להשיג גם מקטין את הסיכוי, לא, לא. בסוף זה גם רק מגדיל וגם רק מקטין. אז אתה אומר לו, תסביר לי למה אם אני רוצה משהו זה מחייב את זה שאני אשיג אותו, ולמה אני רוצה משהו זה מחייב את זה שאני אשיג אותו. ואתה, לכן אמרתי לכם, אם אתה מסיג את המילה מחייב, אז הוא לא יכול, מאיפה הוא מחייב? הרי יש דוגמאות הפוכות. הרי הוא לא יכול לתת לך תשובה לשאלה, כי יש דוגמאות הפוכות. אתה אומר לו, תסביר לי למה אם אני רוצה משהו, הוא אומר, תגיד לי, אם אני רוצה משהו, זה מחייב את זה שאני אשיג אותו, או מחייב את זה שאני אשיג אותו? עכשיו, אם הוא אגיד לך מחייב שאני אשיג אותו, תגיד לו, אין אני רוצה, אני לא משיג. אם הוא אגיד לך מחייב שלא תשיג אותו, תגיד לו, אין אני רוצה ואני משיג. הוא לא יכול לתת לך תשובה. אם הוא אגיד לך, תראה, זה לא מחייב, זה פעם ככה, פעם ככה. תגיד לו, רגע, אז אם זה פעם ככה, פעם ככה, מי אמר שזה בגלל שאני רוצה? אולי זה לא קשור בכלל. אני אגיד לך, לא, אבל לא יכול להיות, מה אם אתה רוצה, זה לא משפיע בכלל למה שאתה משיג. באמת, המילה מחייב, היא שוללת את ההפך. אוקיי, כן. מה נגמר? בוא נבדוק. מה... קודם כל, זאת התשובה. עדיין, אם אני אומר מה מחייב... על איפה יש הוכחה, כאילו, איפה מה שאני אומר לא מסתדר כל כך עם המציאות, או נראה שלא מסתדר? נגיד חוקה פיזיקה. אני אומר, חוקה פיזיקה, אם אני אזרוק, אם אני אקח משהו ויזרוק אותו, האם ליפול? תשובה, האם לזרוק אותו וליפול זאת הגדרה? לא. זאת אומרת, יכול להיות שבגלל שתזרוק אותו, הוא לא ייפול למטה, הוא יעוף למעלה. באמת, באמת. אבל מה האמת? מה האמת? אז אני אגיד בן אדם לא, אבל כל פעם שאני זורק, זה נופל. אבל זה נופל לא בגלל שזרקת. מצד ההגדרה, יכול להיות שתזרוק וזה יעוף למעלה. עכשיו בן אדם אומר, אוקיי, אם אני זרוק, עכשיו תבינו, בגלל שכל הזמן שאתה זורק, אתה רואה את זה נופל למטה, אז אתה אומר, זה נפל למטה. למרות שזה לא אותו הגדרה, אבל זה נראה לך מחויב. עכשיו, יבוא מישהו ויגיד, כן, אבל יש איזה יקום מקביל, שזה גם תיאוריה פיזיקאית, יש איזה יקום מקביל, שכשאתה זורק ביקום אחד זה עולה, ביקום אחד זה נופל, ואתה במקרה נמצא ביקום שנופל למטה. עכשיו, בוא נניח שיש יקום אחד, נגיד, מה עומד מאחורי הסיפור? מאחורי הסיפור עומד שיכול להיות שאם תזרוק, דווקא מגדיל את הסיכוי שזה עוף למעלה. למה מגדיל את הסיכוי שעוף למעלה? כי חוקי הפיזיקה עצמם לא מחויבים. ובגלל שהם לא מחויבים, לכן סטטיסטית, הסתברותית, ההיגיון אומר שב-50% המקרים יעבדו, 50% המקרים לא יעבדו. ולכן כל פעם שאתה עושה פעולה, זה מגדיל את הסיכוי שבדיוק תגיע לרגע שהם לא עובדים. אבל חוקי הפיזיקה כשעצמם לא מחויבים.
מאחר שהם לא מחויבים, אז יש 50% סיכוי שעבדו, 50% סיכוי שלא עבדו. ובכל תצפית נוספת, אתה בעצם מגדיל את הסיכוי להגיע למצב שהם לא עבדו. עד רבה, בגלל שעד עכשיו זה ככה, לכן זה מגדיל את הסיכוי שזה הולך להשתנות. אם אתה זורק כדור 1,000 פעמים, הוא נופל בדיוק, קוביה, 1,000 פעמים הוא נופלת על מספר מסוים, מה הסיכוי שהפעם 1,001 היא טיפול עוד פעם? 60%. כמה אמרת? 60? 60. לא, אז תלוי, אז תלוי, אז תלוי. מהבית מסוים, כל הזמן נפלה על אותו דבר, למה שטיפול שונה? אתה, סליחה, עכשיו תזרוק את זה, זה ייפול למטה, נכון? מה הסיכוי של פעם הבאה שתזרוק את זה ייפול למטה? כמו הסיכוי שהיה לפני שהפעם. יפה, ואתה באמת מתייחס ככה למציאות? באמת? מחויב שיהיה טיפול. עכשיו אתה רואה מולך רכב, מה הסיכוי שאם הוא ייכנס בך תמות? אולי זה יקרה הפוך. אולי, אולי אם הרכב ייכנס בך זה יהפוך אותך להיות סופרמן. אתה יכול להוכיח שלא? לא, אבל מה זה משנה? אולי אני אפוך להיות תרנגולת. חוקי הפיזיקה מבחינתך הם מחויבים. למה? כי הם קרו הרבה פעמים. מה הבעיה? אז רגע, מהיבט מסוים זה כמו בפעם הראשונה, מהיבט אחר... מהיבט מסוים זה כמו בפעם הראשונה, מהיבט אחר... זה לא כמו בפעם הראשונה, אם זה קרה, אם זה קורה כל הזמן, אז זה יקרה גם בפעם הבאה, מהיבט אחר, הפוך, אם זה לא... אם זה קרה כל הזמן וזה לא מחויב, אז רוב הסיכויים שיקרה הפוך בכלל. אלא מה, בסופו של דבר אתה בוחר איזה אמונה ואתה מאמין שככה זה יקרה וזהו, כאילו. אוקיי. עכשיו בוא נחזור. יש לי תשובה כזאת בראש שפעם שמעתי ממך שאין לנו מספיק תצפיות. שפעם שמעת או שפעם אתה זוכר ששמעת ממך? פעם שאני זוכר ששמעתי ממך ואולי בכלל לא הבנתי נכון. שככל שיהיה לנו יותר תצפיות, אז ככה, בגלל שאין לנו מספיק תצפיות, אז אנחנו נתפסים למחויב הזה של הפיזיקה. באמת. באמת. אוקיי, עכשיו בוא נשאל בהיגיון, אם אתה רוצה משהו, זה מגדיל את הסיכוי שתשיג אותו, או מקטין את הסיכוי שתשיג אותו? אז לוגית זה לא משנה בסוף. אז למה אם תרצה משהו, זה מחייב שתשיג בחייב שלא תשיג? יש פה הרבה תשובות אפשריות. קודם כל, אחד הסיבות שאתה לא מצליח להשיג דברים, זה בגלל שאתה רוצה אותם יותר מדי. מה ההגדרה של רוצה יותר מדי? הוא רוצה... רוצה אותו באמת, אתה רוצה שהוא ימלא אותך באמת, בגלל שאתה רוצה שהוא ימלא אותך באמת, לכן אתה לא משיג אותו. לדוגמה, בוא נגיד שאתה מאוד רוצה להשיג בחורה, זה מקטין את הסיכוי שתשיג אותה, למה? כי אם אתה אומר, סתם בא לי להשיג מישהי, אבל לא חייב שאני אשיג אותה. מה זה בעצם מייצג? אתה בעצם אומר, אני מוכן להשיג אותה באופן יחסי. ואז אתה מכיר מישהי וזהו. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה באמת להשיג בחורה, בעצם אתה אומר, אני רוצה, המשמעות של זה אומרת, אני רוצה שהיא באמת תמלא אותי, שתגרום להרגיש אושר, שתגרום להרגיש שמחה. אם אתה באמת רוצה אותה, אתה לא יכול להשיג אותה, כי שום בחורה לא יכולה, באמת, לא יכולה לספק לך את הדבר. לפעמים בגלל שאתה רוצה משהו יותר מדי, אתה בעצם מושך את זה למוחלט, ואז אתה לא יכול להשיג אותו, כי שום צורה לא יכולה לספק לך את עצמה באופן מוחלט. שום צורה לא יכולה למלא אותך. לעומת זאת, אם היית רוצה קצת פחות, היית אומר, לא, אני לא חייב...